לאחר השקעה רבת שנים של מפת מו"פ בתחום נשק אנרגיה, אנחנו הצלחנו יחד עם התעשיות הביטחוניות להגיע לפריצת דרך טכנולוגית משמעותית בתחום הנשק לייזר רב עוצמה. בעזרתו נוכל ליירט תמ"ס על סוגיו השונים, נ"ט וכלי טיס זעירים. הנשק הזה למעשה יהווה מכפיל כוח ליכולות ההגנה של צה"ל, אם זה הגנה אווירית, אם זה הגנה על הגבולות ואם זה ליכולות התמרון של צה"ל. בעתיד, בחזון, אנחנו רוצים לראות את זה גם כמוטס על כלי טיס אוויריים ואפילו להשתמש בזה כנשק התקפי.